הנה, הנה, בבקשה. לא הקשבת לי, לא הצבעת לבנט, אבל הבן אדם הבטיח שישקיע בביטחון, משקיע בביטחון. איזה ישקיע לך בביטחון? הוא מעדיף להשקיע בחינוך, אין פה שום הגנה, אין שום ביטחון איתו. אבל הנה, הוא אמר שהוא יפתח עכשיו את הקרקע, יבנה בתים, מרחבים של בתים ודירות חדשות. הבטיח גם. המתייפייף הזה הוא בעד איכות הסביבה, איזה שופל הוא לא ירים לך. מהדר הוא לא נגע בו בחיים שלו. אבל כבישים, הבטיח שיעשה כבישים, אוטוסטרדות, לא נעמוד יותר בפקקים, אבל לא הצבעת לו. מאמי, הוא בעד תחבורה ציבורית, צבע אוטובוס עם בנט. מאמי, תגידי, במי הצבעת? סקר בעיניי עצוב, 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 עצוב. רגע, רגע, שנייה, שנייה, לפני שאתה ממשיך ללכלך. זה הבית היהודי הסוציאליסטי? רגע, רגע, ניתן את הנתונים. 56% מהציבור בישראל מעדיפים התערבות ממשלתית במשק. חיים שלי. הם רוצים למשל מתקן התפלה, שכבר התחילו לעבוד עליו ב-2008 ועוד לא סיימו אותו, והוציאו עליו מיליארד שקל. מי? מדינת ישראל. המתקנים הפרטיים עובדים, אבל זה בקטנה. רק 36% הצביעו בעד שוק חופשי ללא פיקוח ממשלתי. מסתבר, 62% מערביי ישראל תומכים בפיקוח ממשלתי, וגם 68% מבוחרי הבית היהודי מתבררים כסוציאליסטים. אני יכול להגיד לך מה אני חושב על הדבר הזה? ברוך השם, ברוך השם! אבל כחלון הם קפיטליסטים, והמצביעים של מפלגת העבודה. אני אנחם אותך, ויכול להיות שאני קצת אבאס את הני. כשצריך לראות... בקטנה. חצופה. תשאר אותי, נראה אותך. אין השניות בתוכנית הזאת. ככה. כששואלים האם אתה בעד התערבות ממשלתית בכלכלה, והאם בכלכלה חופשית, שוק חופשי, אנשים לא כל כך מבינים את זה. אם אלה שתי האופציות, קודם כל אנשים לא מבינים. הממשלה אכן מאוד מתערבת במידה מסוימת בכלכלה. אם היית נותן לאנשים דוגמאות ספציפיות, למה זה כלכלה חופשית ומה... תראית, תראית, אנשים מבינים יותר ממה שאת חושבת. נתנו להם, נתנו להם בסקר. אני חושב שזה עד לברית ההיסטורית שהייתה במפלגת העבודה למפדל. אני חושב שזה מייצג את האליטות הישנות של האשכנזים ששלטו במדינה, וכשזה אצלנו, וכשאדמות הקיבוצים אצלנו, בין אם קיבוצים דתיים או חילוניים, אנחנו לא רוצים יוזמות חופשיות. מי כאן רוצה על זה יותר יוזמה חופשית? המזרחים, כי המזרחים היו פה דפוקים, הם לא היו חלק מהאליטה, הם רוצים סיכוי, שנייה. והליכוד, זה המהפכה הגדולה שהוא עשה. הוא נתן למזרחים הזדמנות שנייה. זה הדבר שהכי מעניין אותי בסקר הזה שלא ראיתי. אבל אתה סוציאליסט, לא להגיד, אתה מזרחי סוציאליסט. שיעור, אני שלא. רגע, אני קם בו. השנה היא 2018. אם זה לא היה ערוץ מורשת, הייתי אומר לכם לקפוץ לי, אבל... אתה יכול, לא לקפוץ. ונשלם על זה, אבל. עכשיו אני אגיד לכם משהו. הדבר שהכי מדהים אותי בסקר הזה, שלא פילחו את זה לפי אתניות. ערבים יש. יש מצביעים, אני לא ראיתי על מזרחים ואשכנזים. מה היית אומר? וואלה, אני לא יודע, אני לא יודע מה להגיד לך. אין ניחוש מושכל. אם זה עיראקים, כולם סוציאליסטים. עיראקים סוציאליסטים. כל הרואי חשבון הם סוציאליסטים. כן, סוציאליסטים. אני לא יודע עבודה אם יהיה סוציאליסטים. אני לא יודע, אני חושב, אבל אני חושב שבגלל הפערים בהכנסות... איך הלכת עם הבית היהודי? אני לא מבין אותך. אף פעם לא מבין אותך. סליחה, יש עוד בן אדם לדבר פה, בבקשה. איתמר פליישמן. אלף, לי זה לא עצוב, זה אותי מאוד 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 מדאיג, אבל האמת שגם לא מפתיע, הציונות הדתית באופן היסטורי, הפועל המזרחי, הסמל של בני עקיבא זה תנועה ועבודה. בצניעות. וזה מדאיג, א', כן, אני גדלתי בחלק ממערכות החינוך של הציונות הדתית, יש בורות, גם לי הייתה בורות, עד שהתחלתי באמת ללמוד, כן, להבין לא את המשמעויות, לא אבל... לא קוראים אדמון ברק, לא קוראים מילטון פרידמן, אתה לא אוהב לשמור כל השיקוצים. מה הכי מעניין פה? שיש פער גדול גם בין מנהיגי הבית היהודי לבין המצביעים שלו, והפער הזה הוא מתבטא מאוד מאוד בתוך קו שבר, בתוך הציונות הדתית, שאנחנו רואים את זה גם עכשיו קצת בתחומים אחרים, וזה יהיה מעניין בבחירות הבאות לראות לאן זה יהיה. אני זוכר בתור ילד, אני גדלתי בבית... אבל זה הציבור בכללותו, לא מטריד אותך, רק... אני רואה אותי מדאיג בטירוף. אני רק יודע על התפילה שאני הייתי בור. 60% ממצביע הליכוד. אבל גם כן, לא כולם... זה מזרחים, אין פה גלה. בסדר, גם אם מצביע, אני אגיד לך את הדוגמה, והדוגמה היא הצבעה... זה כמו שתמיד, כשאני הייתי ילד, אבא שלי, שהיה דתי, אבל הוא היה דתי קצת שונה, הוא אהב לנסוע ב-BMW. עכשיו, אף אחד לא היה ב-BMW. תמתים שיהיה להם כסף, תמיד נוסעים בוולבו. כי אסור לנקר עיניים. זה קטע כזה. אבל אני כאילו בא ואומר, מה רבה להרוויח כסף? למה דתיים מתביישים? זה אמירה שלא. אם אתה משלם מיסים. זה אמירה לא.